שלמה אגמל כתבה ריקי זקן. אני גמל ושמי שלמה. כולם מתבלבלים וחושבים שאני גמל שלמה, אבל אני לא. אני גמל ושמי שלמה. נעים מאוד. ובכלל, הכיצד אפשר להתבלבל בכלל בין גמל שלמה לגמל גמל? זה כמו להתבלבל בין שמש לירח. זה כמו להתבלבל בין עצוב לשמח. שלמה הגמל חושב שזה קצת מוזר להתבלבל בינו, שהוא גדול וחזק, לבין חרק. שלמה הגמל הלך ובדק. מה דומה? מה שונה? וכיצד פה מישהו מתבלבל? אני גדול והוא קטן, אני חום והוא ירקרק. אני חי במדבר, אני אוהב חולות. הוא חי בין העצים, יש לו מחושים. מצחיק שמתבלבלים, אנחנו כל כך שונים. רק בדבר אחד דומים אנו בוודאי. לשנינו קוראים שלמה, זה נכון. אני נולדתי גמל, קוראים לי שלמה. הוא נולד גמל שלמה, ובכלל שמואל. זהו, שמו.